זה מגבות מטבח, ופה כתוב שנת שלום, שקט ושלווה. שקט ושלווה. זה מפיות. למי המפיות האלה? למאי. לא, לאבא ואמא של מאי. ולאבא לאמא זה אותו דבר פה. יש גם לאבא ואמא של יונתן. בסדר? יופי, רגע. עכשיו יש ספרים עם כל מיני פעילויות של ראש השנה. כן? סוכה. כן. יונתן, אתה תוכל לקחת את זה לנסיעה. וכשיהיה לך משעמם בנסיעה, אתה תוכל לעבוד על הספרים האלה. אז יש גם ליונתן, ויש גם למאי. למה לכל אחד יש שתיים? לכל אחד שתיים. עכשיו, יש לכם... שתיים ושתיים זה ארבע. נכון. ועכשיו תראו מה יש פה. זה תמונה על קנבס. זה ממש של ילדים גדולים. אני לא יודעת. כן, כדי שאתם תצבעו את היונה ואת החג שמח. ופה יש עפרונות. גם ליונתן וגם למאי. ומצאתי גם מדבקות של ראש השנה. וואו! מדבקות של ראש השנה ליונתן, ומדבקות של ראש השנה למאי. ולגולי ולגולה וכלום? איך זה משחקים כאלה? נכון, קניתי כדורים. רגע. נכון, ויש גם צו כדי לשחק במים. זה לגולי. וכדורים. וגם צו. זה ליואב. אני אעשה. זה יפה, מה אומרים? רגע. תודה. ונגיד ביחד, חג שמח. ויהיה לכם שנה טובה. שנה טובה ומתוקה, ושתמיד נוכל להיות ביחד. עכשיו נשים את הכל לסדר.